היום פורסם פסק דין של השופטת חנה מרים לומפ, שקבעה שמחבל שניסה לדקור שני יהודים בירושלים, יישלח ל8 שנים בכלא בלבד. למה? מפני שזאת מעידה ראשונה שלו. אופס, מעדנו, מועדים נופלים. עכשיו הלכתי לראות מי זאת השופטת. כמו שאתם רואים, אישה דתייה, הסתכלתי קצת על הביוגרפיה שלה, למדה באולפן הצביעה ברחובות, והתפלטתי. אמרתי, אולי זאת מעידה ראשונה שלה, בוא נבדוק. והנה פסק דין קודם שלה, שהפך אותו בית המשפט העליון, ושם בית המשפט העליון קבע שהיא קבעה עונש קל מדי לעבריין נשק כשהייתה במחוזי בירושלים, והשופט אלרון אמר שזה היה פסק דין באופן קיצוני סוטה לכולה. ואני מתלבטת מה קרה פה, איפה השתבש שיקול הדעת של השופטת. אני חושבת שהשופטת בבית הגידול שהיא גדלה הייתה אמורה להבין שהמלחמה בטרור זאת לא מלחמה בפשע פלילי, אנחנו נמצאים פה במלחמה על הארץ, וצריך להסתכל על התמונה באופן רחב ולאומי, ולצערנו פעם אחר פעם אנחנו רואים את בוגרי מערכת המשפט מסתכלים על המקרה שמגיע להם כאל אירוע פלילי. האם זה מידע ראשונה שלו, האם היו לו נסיבות מקלות, האם הייתה לו ילדות קשה, כל הדברים האלה לא צריכים להיות בכלל שיקולים בבואכם לשפוט את המקרים שעוסקים במחבלים. ואני בטוחה שגם השופטת מכירה את המשפט, אבל אולי כדאי להזכיר שהמרחם על אכזרים סופו שיתחזר לרחמנים. בושה. יכול להיות בושה. שכל מה שאנחנו בושה. רואים במערכת המשפט, את ה... אגב, זה גם המעשה המגונה בילדה בדרום, מה שאנחנו רואים אולי במערכת המשפט, שכזו המעטה של העונש, אולי זה קשור לזה שהם חושבים על בית המשפט העליון. אולי הם יגידו לוועדה למינוי שופטים, ויכול להיות שהם רוצים להתקדם. מה מערכת המוצלב? אומר... פה אפילו כן. שופטי העליון לא, בסדר, מסתכלים לא, עליה ואומרים אגזר. אתה לא יכול לכוון את זה. בינגו, כן, אתה לא יכול לכוון את זה. אבל אולי יש פה איזו אווירה, כמו שאמר שרה. כן, שאותה צריך לשנות במערכת המשפט. הטעות היסודית, עוד לפני ההטייה שמאלה, ועם שופטים ומערכת משפט שמתייחסת, באיזושהי אמפתיה מסוימת למאבק הטרוריסטי הפלסטיני נגדנו, כי הם עם כבוש ופרא אציל וכן הלאה, שמת המחלה הפסיכוטית הזו, כמו שאת אומרת, החוסר ההבנה המופקר הזה, שזה לא עניין פלילי נטו, זה גם פלילי, אבל זה גם מאבק לאומני, רצחני, בן אדם הזה, הם הופכים לגיבורים. מסתכלים 100 אנשים כמוהו בכפר מסתכלים עליו, והם צריכים, פוטנציאלית הם יהיו רוצחים, ואם לא תהיה פה ענישה שמרתיעה אותם, חלקם יצאו וירצחו, וזו בדיוק ההתאכזרות לרחמנים. כי כשאת מרחמת על האכזר הזה, יבואו 3 מהכפר שלו שרואים את זה, וירצחו אנשים חפים מפשע, והשופטת הזו יש לה אחריות, בפסיקות שלה יש לה אחריות לדבר הזה. אבל מה הקשר שמאלה? אני לא יודע מה העמדה הפוליטית של השופטת הזו. אני יכול להגיד... אבל היא מושפעת מלך רוח, היא מושפעת מלך רוח לשמאל. אני לא יודע, אתם כל הזמן... יכול להיות שימנית אגב. אולי מושפעת מלך רוח של אימן. אתה מכיר איש ימין שהיה מקל על מחבל ואומר שזאת מידע ראשונה שלו? אנחנו רואים ממשלת ימין עושה מדיניות שמאל. אז אני מכיר איש ימין מכיר. הכל, דיברנו על זה קודם, אני לא אחזור על הדברים, חן אל-אחמר, הרקטות, הכל. אני רק אגיד שבגדול אנחנו צריכים פה יד קשה בענישה. אני מסתכל קודם כל על הקורבנות. אנחנו נמצאים היום במקום שהמצב, גם בתוך ישראל, דרך אגב, לא רק ברמה הטרוריסטית, גם ברמה הפלילית, אנחנו רואים את החוסר ביטחון, וצריך להיות קשה בענישה.